הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה. לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם. אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. פועלים, פחונים, מבנים הרעיים. האם כך באמת רוצות לגור משפחות בשנות ה-2000? כ-70 אלף בדואים מתגוררים בנגב ללא תשתיות של מים, חשמל, כבישים ושירותים בסיסיים כמו מוסדות חינוך, בריאות ותחבורה ציבורית. אין לנו גנים, אין לנו בית ספר. אין קופת חולים, אין שום שירות ממשלתי בכפר. יש בעיית שירותי בריאות, יש פה אנשים שהם חולים וזקוקים לכל מיני שירותים והם לא מקבלים את זה. יש בעיה של תחבורה, ילדים נוסעים מפה איזה 18 קילומטר. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל? לא יכול. יכול לעשות לילדים שלו מקלחת? הילדים שלנו עושים את הקקי שלהם בבדלי. כל היום אנחנו יושבים לתחת מהיוטה הזה בחום הקשה. אף אחד לא מרגיש איך אנחנו חיים. הבדואים נלחמים על הבית שלהם למרות המראה הרעי שלו. כי כשאתה נמצא תחת צבבי הריסה ובנייה חוזרים ונשנים, כל מה שיתאפשר לך זה לבנות אוהל או פחון. בדואים בנגב לא בוחרים לחיות בפחונים. הם נאלצים לחיות בפחונים. מכיוון שכל הפחונים האלה שתועה לאורך כל כביש 25 ו-31 ו-40, זה בתים לא חוקיים מבחינת המדינה. אז כל יום הם יכולים לבוא ולהרוס. עכשיו, תראי את ההבדל בין להרוס בית מפח או להרוס בית שבנוי מביטון. ואין אדם אחד בתוך הכפרים הלא מוכרים שלא רוצה לשפר את תנאי החיים שלו. אין אדם אחד כזה. ועדת גולדברג, תוכנית פראוור, מתווה בגין, הרבה מאוד תוכניות יזמה המדינה לאזרחי ישראל הבדואים. כן, כן, להכרה, לא, לא להכירה. כולם מתחילים ונגמרים בפינוי כפוי לעיירות שהוקמו עבורם. הבדואים, לפחות חלקם, מתעקשים להישאר בקרקע אותה ירשו מזה דורות, ואליה הועברו על ידי המדינה לפני עשורים רבים. הם רוצים לשמור על אורך חיים כפרי, לעבוד בחקלאות, אך גם לחיות בכבוד עם שירותי בריאות וחינוך שלא נופלים באיכותם מכל יישוב כפרי יהודי. אני חושבת שהאינטרס של הממסד הישראלי צריך להיות קודם כל להשתחרר מהתפיסות שלו עצמו, של לבוא מלמעלה ולתרבט את הבדואים ולחנך אותם ולהעביר אותם איזשהו תהליך של להפוך לבני אדם כמוהם כביכול. כשאתה מביא בדואי בצורת החיים שלו היום ואתה מכניס אותו לתוך יישוב, בתוך היישוב הזה הוא זכה אך ורק לבית. נכון שזה בית יפה ונחמד, אבל כאן הוא מאבד ערכים ולכן זה משפיע עליו, משפיע עליו נפשית, משפיע עליו תרבותית. במפגש שלי מכל מיני גורמים מול הממסד הישראלי, הם תמיד מספרים על הכוונות הטובות שלהם בלעזור לבדואים. תוך כדי הכוונות האלו, הם מספרים נרטיב שהוא שונה לגמרי מהנרטיב המתקיים פה בנגב. שלטון שרוצה לרכז אוכלוסייה בעיירות, התקשה לשכנע כי הוא פועל לטובת הבדואים. כל עוד לתושבים היהודים ניתנת הבחירה בין חיים בעיר, בכפר, במושב, בקיבוץ או בחוות בודדים. המדינה תדאג לכל התשתיות וצורת ההתיישבות שיבחרו היהודים. אפילו יש לכך משרד ממשלתי מיוחד.
הם בעצם אומרים, כמו שאתם הכרתם באורח חיים שלם בקיבוצים ובמושבים, ותכננתם את הקיבוצים והמושבים בהתאם לאותה אידיאולוגיה שהייתה נכונה לאותה תקופה, אנא מכם, תאפשרו גם לתכנון שאתם מתכננים עבורנו, יישובים עבורנו, תתכננו אותם בהתאם לאורח החיים שלנו ולצרכים שלנו. למה המדינה נותנת ליהודי בחכירה? ולי הבדואי, הקרקע שלי, למה לא עוזרת לי? ושם הדברים כולם מסובסדים, עוזרים לו בכל מיני דברים, ולמה אני אלך לעבוד אצלו? למה אני לא אעבוד באדמה שלי? לא היה לנו מובטל אחד. היום הפכו אותנו, אחרי כל ההריסות, ליותר מ-70% מובטלים. אנחנו היצרנים של חלב הגמלים, אנחנו היצרנים של הדברים האורגני, אנחנו היצרנים של הלבנה, אנחנו היצרנים של הזעתר והשמן זית. היום המדינה והמדיניות שלה הפכה אותי לצרכן. הבוס הוא יהודי ומשתמש בכל התרבות שלנו, בכל התרבות שלנו, מביא את הפועלים, הבדואים עובדים אצלו והם עבדים. התכנון הקיים היום בכלל לא תורם לצמיחה של החברה הבדואית, אלא ממש הוא מנציח את העוני, מנציח את האבטלה ואת המריבות בתוך החברה. כל בן אדם רוצה ליישם חלום. אני רוצה ליישם חלום. רוצה ליישם את החלום שלי במושב חקלאי. 200 משפחות יהודיות אתה נותן להם מושב חקלאי של 10,000 ו-15,000 דונם. אנחנו מביאים לך 700 משפחות שמעוניינות לתהליך הזה, לתת להם באדמה שלהם מושב חקלאי, שיכולים לגדל את הכבשים שלהם, יכולים ללכת עם התרבות שלהם, ואתה תראה שאנחנו אסטיגמה אחרת.